יעקב אבינו סבל בשנים החשובות שלו סבל גדול ממי? מעשיו. עשיו רצה להורגו. כתוצאה מזה יעקב אבינו צריך לעזוב את הישיבה שלו, לעזוב את בית אביו, לעזוב את יצחק אבינו, וללכת לביתו של לבן ולברוח בצוואתה, בבקשתה של רבקה אמו. למה אשכל שניכם ביום אחד? כי עשיו היה מתנחם בליבו לאמור, יקרבו ימי אבל אבי, ואהרגה את אחי יעקב. מה גרם לזה? מה שגרם לזה, זה שהוא לקח לו את הברכות. לקח את הברכות לעשיו, כביכול הברכות שמגיעות לעשיו, והוא לקח לו את הברכות. זה יצר קנאה, עשיו קנאה ביעקב, לכן הוא שנא אותו ורצה להרוג אותו. אז יעקב ידע מה קנאה יכולה לעשות. ולא רק זה, אלא גם אחר כך, כשנולדו לו ילדים ליעקב אבינו, והיה לו את יוסף, הוא עשה משהו מיוחד ליוסף, שונה מכל האחים. קטונת פסים. האחים כשראו את קטונת הפסים של יוסף, בשונה מכולם, שזו הייתה מתנה מיוחדת שאבא נתן ליוסף, הם לא חשבו יוסף יתום, אמו נפטרה, ואולי יעקב רוצה קצת לעודד אותו, ואולי לכן נתן לו קטונת הפסים. לא חשבו על זה, חשבו מה זה פה אפליות. למה יוסף מקבל מה שאנחנו לא מקבלים? זה גרם קנאה. ולכן יוסף, יעקב אבינו המשיך לסבול מזה שיוסף נעלם כל כך הרבה שנים, מגיל 17 עד גיל 30, שהוא לא ראה אותו, ונעלמה ממנו רוח הקודש, מרוב צער שהיה לו על יוסף. אז יעקב אבינו ראה מה קנאה יכולה לעשות. איך זה יכול להיות? שנמצאים אפרים ומנשה לידו, הוא שם יד ימין על ראש אפרים, הוא הצעיר, ואת יד שמאל על ראש מנשה. הרי זה יגרום קנאה בין האחים. עוד הפעם יש שנאה בין מנשה לאפרים. איך יעקב אבינו לא חשש מזה? תשובה. מנשה היה איש שעסק בצורכי ציבור. הוא האיש על הבית, אומרים חכמנו, זה מנשה. זה האיש שהיה שולח אותו יוסף לעשות כל מיני מבצעים. אפרים היה בן תורה. הוא ישב בין ברכיו של יעקב אבינו ועסק בתורה. לא תהיה קנאה, פה בטוח. מנשה הבין, אחי בן תורה, מגיע לו הכל. מגיע לו יד ימין, מגיע לו את הברכה, מגיע לו הכל. אין ספק. ולכן ממילא, זו הייתה המחשבה של יעקב אבינו, שפה לא תהיה קנאה. משום שאם יש פה בן תורה, זה ברור שהוא יש לו דין קדימה על פניו של מנשה, ומנשה לא יקנא.